חומש במדבר. מתחילים חומש במדבר. פסוק אומר, מזאת עולה מן המדבר מתרפקת על דודה. עם ישראל התעלו במדבר, התרוממו במדבר. כל מה שהלכו, מה שצמחו, מה שגדלו. תורה מתחילה, דבר ראשון, שאו את ראש בני ישראל למשפחותם ובית אבותם. זאת אומרת, יש מצווה למנות את עם ישראל. לא כל מי שבא יתקבל למספר. אמרנו לבורא העולם, אתם רוצים לבוא, לספור אתכם. תביאו לי ספר יוחסין שלכם. מה השורש שלכם? מאיפה אתם? כל אחד ואחד רץ והביא מיד, תראה מי אני. למשפחותם, לבית אבותם. הייחוס של עם ישראל, שהם קשורים לעבר שלהם. יודעים בדיוק מאיפה הם באו, מי האבא, מי הסבא. זה המעלה של עם ישראל. הביאו ספר יוחסין שלכם. זה נקרא להרים, שאו את ראש. אחרי התורה אומרת על הדגלים, כל שבט עם הדגל שלו. מה זה נקרא דגלים? אמרו חכמנו, כשעם ישראל מתן תורה, ראו את מלאכי השרת בשמיים, עומדים דגלים, דגלים, נתאבו. רצו להיות כמוהם. דגל זה דבר יציב, קבוע. כל שבט עם הדגל שלו. שבט לוי אין לו דגל. לא צריך דגל. אומר החיים הקדוש, למה לא? הדגלים? בשמן לא נדגול. נדגול הדגלים, דגלו עליי אהבה. שבט לוי, זה שבט שעבד בועל מועד כל הזמן. למה לא דגלים? הרי זה מעלה גדולה מאוד. מי שקשור לקדוש ברוך הוא, באופן ישיר לא צריך דגל. שבט לוי הם מחוברים לבורא העולם ביחד, לא צריכים דגלים. כמה שזה חשוב וגדול, זאת אומרת, התורה זה העיקר. כמה זה הקדמה נכונה, רבותיי, לחג השבועות, יום מתן תורתנו הקדושה. אשר בחרבנו מכל עם, ורוממנו מכל לשון. חג השבועות. על שם מה נקרא שבועות? פירוש אחד, שבעה שבועות סופרים, מפסח עד שבועות, שבעה שבועות. פירוש שני, מאור החיים הקדוש. למה נקרא יום מתן תורה? היום הכי חשוב בעולם לבריאה כולה ולעם ישראל. יום מתן תורה, חג השבועות. מלשון, שתי שבועות. שבועה אחת נשבענו לקדוש ברוך הוא, ריבוש עולם. לא נחליף אותך בשום אלוה אחר. אתה שלנו לעולם ועד. שבועה ראשונה. שבועה שנייה. הוא נשבע. בעולם נשבע. לא אחליף אתכם באומה אחרת. אתם העם שלי. כל מצב שתהיו. דבר עצום, שהקדוש ברוך הוא נשבע שבועה, שלעולם אנחנו העם שלו, בחרבנו מכל עם, איך אפשר? מה המעלה שבה זכינו להיות העם מיוחד? חג השבועות. מה הוא אומרת? שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין, בעולם מניח תפילין. מניח תפילין? כן. מה כתוב בתפילין שלו? זה פלא גדול. שואלים, מה כתוב בתפילין שלו? של הקדוש ברוך הוא. כתוב בפרשיות,
מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. איזה עם יש לך? גוי אחד בארץ. ביצינו כתוב בתפילין שלנו, מה כתוב? שמע ישראל, השם אלוהינו השם אחד. הוא משבח אותנו ואנו אותו, קשורים אליו יתברך. מה הקשר העמוק של עם ישראל? יש תקופות בחיים שלנו, תקופות יפות וטובות, יש תקופות שהן הפוך, הכל חשוך, הכל עם שאלות, לא הולך כלום. העולם הזה שלנו, יש פה שתי ברכות. ברכה אחת מברכים על הטובה. מה מראה הטובה? הטובה אמיתי, טוב לי. על הרעה מברכים, יש רעה, בעיות, דיין האמת. שתי ברכות. על הרעה ברכה, על הטובה ברכה. כתוב שבעולם העליון אין שתי ברכות, הכל ברכה אחת. רק הטוב והמטיב, שם אין שאלות, אין כלום. שם אין קושיות, שם הכל זה ברור. האדם נבחר כשקשה לך, מה אתה עושה? הולך אחורה, נסוג, או אתה מתחבר לקדוש ברוך הוא. עם ישראל, העם היחידי, שגם במצב של חושך, של קושי, דקים בו יתברך. גם במקום של בעיות, אנחנו העם הזה דבקים בו. אין חושך. הכל אור. אדם זוכה להיות בעולם הזה כאן, על ידי לימוד תורה, מקבל אורות, מבט החיים הנכון. אין חושך. הכל לטובה. דוגמה קטנה. כתוב, נבוכדנצר היה מלך גדול. מלך גדול מאוד היה. שלט על העולם כולו, והוא החליט יום אחד לעשות דבר חדש. לקרוא לכל נציגים מאומות העולם, לקרוא להם, והשתחוו לצלם, צלם המפורסם של נבוכדנצר. והוא אמר, מי שלא ישתחווה לצלם, יישרף באש. בחר נציגים, בא לעם ישראל, בחר שלושה בחורים, צעירים. מישאל, חננה ועזריה, מפורסמים. יום שני, בבוקר של העשר, אתם מוזמנים לבוא להיות נציגים של עם ישראל, להשתעבוד הצלם. מה עשו? הוא בלילה הקודם לחזקאל הנביא. הוא לא חזקאל. חזקאל, תשמע. אנחנו מוזמנים מחר נציגים של עם ישראל. אנחנו נלך, לא נשתחווה. הוא ישרוף אותנו. שאל את הקדוש ברוך הוא, שאל אותו. מה הוא יעשה? אותנו יציל או לא יציל אותנו? יציל אותנו או לא יציל אותנו? שאל אותו. זה פלא גדול. נכנס יחזקאל הנביא. מדבר עם בורא עולם ישירות. זה גם פלא. עם בורא עולם מדבר. שאל אותו. יצא בחוץ כולו בוכה. מה קרה? תשמעו. אמר לי הקדוש ברוך הוא שהוא עזב אתכם. הוא לא יציל אתכם. חבל עליכם שישרפו. אני מציע לכם הצעה. מה? תברחו בלילה, תברחו. מבין, לכו לטורקיה ותברחו. לא תגידו, מה יכול להיות? חבל עליכם. אמרו לו, תגיד לקדוש ברוך הוא בחזרה, שישרף אותנו, אנו דקים בו, בכל מצב. גם אם נשרף, שהוא ידע, אנו לא נסוג אחורה. מה? נגיד, אין יהודים? מה, הם פחדים? טוב, הלכו. הגמרא אומרת, הם לבשו בגדי חג, לא לבשו בגדי אסיר עולם שמסכן, הולכים להישרף, בגדי חג. אחרי שהלכו, ירד הקדוש ברוך הוא, אומר לו, יחזקאל, אתה חושב שאני אעזוב את הבני שלי? אני אעזוב אותם, אני אעזוב אותם. אלא מה? בדקתי לראות מה איתם, מה יגידו. והלכו, בגדי חג, ולמחרת, כולם נמצאים, נוכל לצלם להסתכל בבבא על הכל. נציגים מכל העולם, כל העולם, וגם שלושתם בגדי משי לבן. עיקר טוב פעם ראשונה, כולם משתחווים מהם, צועקים בשמע ישראל. פעם שנייה, שלישית, הוא מסתכל, מה זה? שלושה אנשים צעירים עומדים נגדי? נגד מה שאמרתי? הורה, כבשן האש, זרקו אותם. ואז מה קרה? בנביא. השם איתם ביחד. אז האש תשפיע עליהם? הגמרא אומרת, לא רק שהאש לא שרפה אותם, גם הבגד שלהם לא קיבל אפילו ריח של עשן, כלום. ורקדו בפנים. תוך האש, כולם מסתכלים. יש פה אנשים, בשר ודם,
במדורה של להבות, כלום. הוא בא לראות. בא המלך מסתכל, לא מאמין. רגע אחד. יש כאן דבר מעל הטבע. אנשים בשר ודם. סימן שהכל שקר אצלי. הכל שקר. זה לא אמת. מה אומרת? התחיל לדבר. תוך התרגשות. באמונה. איזה שבחים. איזה דיבורים בעולם. מלכותי מלכות עולם. אתה אין כמוך אלוקים. בשביל לשבח. אותו רשע משבח. בא מלאך וסתרו על פיו. סתירה, בום. שם היה מלאך, אתה לא סתירה, שדק. פרט הגמרא. אם נמשיך לשיר, נבוכדנצר, שירים לקדוש ברוך הוא. היה לנו ספר ענק. שירי נבוכדנצר לקדוש ברוך הוא. כתוב שהיה מגנה כל שירות של תהילים. עד כדי כך. אם נמשיך לשיר, יהיה לנו ספר ענק, חיבור גדול. שירי נבוכדנצר לקדוש ברוך הוא. כמו המפרשים, למה מלאך ירד, תן לו סתירה? שימשיך לשיר, מה יש, מה יכול להיות? ספרייה גדולה, למה? תשמע, תן לו סתירה. שישיר. בוחנים אותו. לא חוכמה לשיר שדוב לך. לא. קבל סתירה, מה תגיב? כשטוב לך, אתה שר. מכה קטנה ניסיונות, אתה כבר לא שר, זה גוי. סימן שאתה זה לא המהות שלך. מי שחי עם אהבה עם השני, אהבה אמיתית, לא משנה, יש או אין, זוג חי ביחד ביניהם. יש כסף, אין כסף, יש אהבה. אם כשאין כסף, פתאום הוא מחפש משהו אחר, זה לא בית. זה אהבה זה בדבר. דוד המלך קיבל סתירות ושאר. צרה ויגון אמצא, ובשם השם אקרא. עם ישראל גם בחושך הולכים יחד. חדון אומרים, בעקדה, בעקדה. איך הלכו לעקדה אברהם יצחק? אברהם יגיד, יצחק ירנן. הלכו עם שירה. לעקדה, עם שירה. אברהם יגיד, יצחק ירנן. לאן הולכים? לבית אברהם? לא. זה רצונו יתברך. לכן, בורא עולם אמר, עם כזה, שגם מצב של חושך, של הסתר פנים, הם לא נסוגים ממני, זה השוואה. הנשבע בורא עולם, שהעם הזה לא יחליף אותו לעולם. מאוד מעניין. שמילה אור וחושך במספרים, אור 207 וחושך 334 וחושך, יחד זה 541 541 זה גימטרי ישראל ישראל גימטרי 541 זה אור וחושך בדיוק זה ישראל, במילה ישראל מונח אור, אין חושך הכל זה אור יתברך לכן איך זוכים לזה, איך זוכים לזה מתן תורה, מה זה מתן תורה? בחברנו כל העמים מה בעולם? ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אתם, מרוחם הקדוש. אתם עם ישראל. תהיו לי, מה זה לי לעולם? במקום פמליה של מעלה. ממלכת כהנים וגוי קדוש. על ידי התורה שקיבלנו. זה לא רק קיבלנו תורה. זה דבקות עם השם ביחד. השם בחרבנו מכל העמים. את התורה שנותן לנו, זה אחרת. זה דבקות בשם. סיפור פעם, היה איזה אדם שרצה להתגייר. מדען, מדען גדול, מדען. נו, ולמד, רוצה להתגייר. יש לו כישרון עצום בכל דבר. הוא אמר, רוצה לראות מה לומדים? אני יהודי. ישב חודשיים ללמוד בארץ, במקום, בארץ פה, חודשיים למד, למד, בתוך קבוצה של גמרא. רב ילמד, הוא לא מבין כלום, הוא לא מבין. הוא לא מבין את הגמרא. זה שואל, זה עונה, והוא יושב ככה, כלום הוא תופס. חודשיים, מדען. פשוט הוא מאמין לעצמו. אני ידע הגאון הגדול. לא מבין מה שהשני שואל. יחליט שהוא לא בשבילו. אם תורה הוא לא יכול ללמוד, ולא מבין, הוא לא מתגייר. מה הרב שלו? בואי תלף כאן יפסי, בואי נראה, מה הרב יגיד? בואי לרב. הרב שלו, אם אתה תמיד. מתיישבים. מה הבעיה? פה את הרב, אני לא מבין. אני רוצה להתגייר, לא תיהודי. אני לא מגמרה, לא מכלום. מה אני יכול לעשות? אמר לו הרב, אין לך מלמד טוב. מי אני מלמד טוב? פה אני המלמד. פה את הרב, אני המורה שלו.
אני מסבל, אמת גמרא לכולם. מה זה אמת טוב? אמר לו, לא. כתוב, המלמד תורה לעמו ישראל. מי שמתגייר, מי המורה של הקדוש ברוך הוא? המלמד תורה לעמו ישראל. הוא עדיין לא התגייר. אין לו מורה טוב. אין לו את הקדוש ברוך הוא ביחד. המלמד תורה לעמו ישראל. בו העולם מלמד תורה, הוא עדיין רחוק. מתן תורה התחברנו אליו. לא רק זה. אומר גאון מווילנה, יותר מכך. אנחנו בנים שלו. מה זה בן? ההגדרה של בן כתוב בגמרא, ברא קרא דאבוע. הבן נקרא רגליים של אבא שלו. רגליים של אבא. הוא מוליך את האבא. רגליים הולכים. רגליים הולכים. לא רק על הראש, על רגליים. הבן מוליך את האבא. גם כשאבא נפטר מהעולם כביכול, מי מוליך אותו? הבן שלו. מגון הבינה? במתן תורה אנחנו בנים שלו, אנו מוליכים אותו כביכול. אנו מוליכים את הקדוש ברוך הוא, כביכול מוליכים אותו. תנועוז זה אלוקים, תנועוז. בורא עולם מקבל כוח מאיתנו. איזה מין דבר עצום זה. לקבל כוח כביכול, לקדוש ברוך הוא. לכן שימו לב טוב. חג השבועות, מי עם קורבן? קורבן שתי הלחם. שתי הלחם מביאים, זה חג השבועות. מה זה עשוי? מן המצה, ממצה. מצה? מחמץ. כל הקורבנות ממצה, זה בחמץ. הקורבן היחידי בא בחמץ, זה השתי הלחם וקורבן תודה. חמץ ומצה ביחד. אומר רמב"ן, חמץ? חג השבועות נותן חמץ לקדוש ברוך הוא? חמץ הרי זה קלקול. מה זה חמץ? זה מצב שלא לא שלם. אדרבה. מתן תורה, אין דבר שהוא חמץ. גם החמץ זה חלק מהבריאה עצמה. גם החמץ זה לטובה. מי שעוסק בתורה הוא לא שואל שאלות, למה זה? הפוך עד רבה. אז הגענו ליום מתן תורה, לכזה יום גדול, שבו הוא אמר רגע אחד, פה אני, יש לי עם שלי, שיודע שכל מה שהיה בנברא בעולם, הכל דבר שלם. זה חג השבועות, חג השבועות. זה השבועה, אם אדם, לא ניסוג, כמה אנשים עברו את השואה, עברו מכות אש והתחזקו בקדוש ברוך הוא. לא ראו בזה חיסרון, התקרבו את השם. אדם יכול לקבל כוחות, לא רק זה. הגוף של האדם נהיה אחרת. הוא אומר שרבי יוחנן, פעם בא לבקר את רבי ישוע, ראה שהוא יושב בבית חשוך, גן בית אפל, בית חשוך, הכל חושך. נכנס, אין אור, אין שום נרות. מה עשה רבי יוחנן? אין אור בבית. גלה דרעי, הרים את השרוול שלו, נפיק נאור, נהיה מפרושת ראש הלש, הכל נהיה אור, אור נהיה. הפשיל שרוול שלו, זה גמרא אומרת. מתן תורה התחברנו לבורא עולם עד הסוף. חיבוק דבקים בשם, זה מתן תורה. ואנו קוראים בחג השבועות מגילת רות. רות הייתה מן הבא דוד המלך. דוד המלך נולד בחג השבועות, יותר בחג השבועות. אומרת הגמרא, למה קוראים מגילת רות חג השבועות? מי הייתה רות? מי הייתה רות? אלימלך היה גר בארץ ישראל, באשתו נעמי. יש שתי בנים, מחלון וחיליון. היה עשיר מאוד. הוא היה מעשירי ירושלים הוא היה. אלימלך היה עשיר, מופלג היה. והנה יש תקופה רעב בארץ, אין מה לאכול, רעב בארץ. אמר עכשיו, תבואו אולי כולם, וחצי צדקות, אה? רעב בארץ, ואני אפרנס, צריך לשמוע על הנכסים שלי. אז הוא הלך מישראל, הלך לשדה מואב, שמה. הוא אומר למה למואב? מואב הם מבינים אותי. מואב שזה מקום שהם אנשים לא בעל החסד, כן? עכשיו אני אלך ויבינו אותי. מרח, יאללה, מואב, הוא כל כך שמח, שמח כל כך, הנה, סוף סוף, יש לי פינה, אני שקט, בלי צדקות, בלי עניים. אגב, פעם סיפרו שרב חזקאל לוינשטיין, המושגה שמונוביץ', בין הזמני, בחופש של אב, הוא לו, כבוד הרב, יש פה ברמת גן, מקום בית הבראה לראשי ישיבות. בית הבראה, תבוא שבוע ימים, בית הבראה. אוכל מהדרין. שם הרבנים, תנוח טיפה, עובדים כל הזמן.
הסכים. בא לרמת גן, היה שם בתברי הפעד הישיבות. אחרי יומיים, מרבותיי נחזור בחזרה. מה הבעיה? חוזר בחזרה דחוף לבני ברק. למה? אני יושב פה ישב בתברי, יושב פה יומיים. אף אחד אומר לי, צדקה, צדקה. פה, בבני ברק, כל חמש דקות, באים עניים, דופקים בדלת, צדקה. פה לא. אני, זה חיים זה? מה, באתי לאכול? איפה החסד? איפה הצדקה לתת? חזור בחזרה. אלי מלך אמר, אני אברח, אברח מהצדקה, אני אברח. והנה הבנות שלו, הבנית חתנו, שתיהן מבנות, עורפה ורות, חתנו, והם נפטרו מהעולם, הוא נפטר, והם נפטרו, ונשארה נעמי עם שתי קלותיה, רות ועורפה ביחד. רות ועורפה. בעולם יש גלגל בעולם, גלגל בעולם. שימוש הוא מעשיר. מי שמע אותו נעמי העשירה, ניתה עניין מבודה. הנה, השם בחזרה זריח את האור. חזר האור על ארץ ישראל. רוצה לחזור בחזרה. שתי קלותיה, רות ועורפה, הלכו איתה. באים איתה ביחד. אמר להם נעמי, שוב נא בנותה אליך, תחזרו בחזרה. שוב נא בנותה אליך, תחזרו בחזרה. אני אין לי להביא לכם משהו, מה אתם באים איתי ביחד? תחזרו בחזרה. בחו שתיהן, עורפה חזרה, נתנה עורף, זו עורפה. ורות דווקא בה, אמרה לה, אני אלך יחד, לא משנה מה. ורות דווקא בה, רות אמרה לה, אני אתך עד הסוף, לא משנה מה יהיה. אמרו חכמנו, מעורפה, נתנה עורף, יצא מנה גוליית. ומרות, מרות, חתנאים, בועז, בית עובד, אבי שבי דוד. מה נקרא שמה רות, אומרת הגמרא, יצא מן דוד המלך, שהעבר תהילים, שהרווה הוא לשם, פה אתה מרווה, אתה לא שירים, שמה עוד הקדוש ברוך הוא. שאלה עצומה, רואים פה רות דווקא בה, מה מיוחד שברות? אתם יודעים, כתוב בתורה פסוק, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. על פי התורה שלנו, עמון ומואב פסולים בקהל. למה? למה? בגלל אתנו מצרים, לא קידמו את חיל המים. יצאנו, היינו רעבים עם ישראל. כפויה טובה. לא, לכו מאיתנו. תורה פסלה אותם. רות באה לי, ליהדות אמנת שלא יקבלו אותה. היא אסורה בקהל. אסורה בקהל. רות לא היה עדיין מקום בהלכה שהיא מותרת בקהל. היא באה לשם שמיים. תזרקו אותי, לא אכפת לי. אבל מה עושה הקדוש ברוך הוא? איי, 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 איי. כשהגיעה רות לארץ ישראל, התחדשה ההלכה. איזה הלכה התחדשה? עשו כנס כולם ביחד. כתוב בתורה, לא יבוא עמוני ומואבי. אם כתוב, לא יבוא עמון ומואב, אז גם נשים וגברים. עמוני ומואבי, אמרו חכמנו, זה רק הגברים, הנשים מותרות בקהל. אותו יוד נוספת, עמוני ולא עמונית, מואבי. היוד הנוספת גרם שרות מותרת בקהל. רגע אחד רבותיי, עד עכשיו מה קרה? שנים ההלכה אומרת אסורה בקהל. מה קרה פתאום ההלכה התחדשה? כשהיא רצתה להידבק בקדוש ברוך הוא, מה עשה בעולם? יחדיר, הביא את האור העליון שיחדשו את ההלכה, הנה עכשיו, שהיא מותרת בקהל. בשבילה הכל היה. מי לבדך תהילים, פסוק, יש פסוק בתהילים כתוב. ידיך עשוני ויכוננוני. מה זה ידיך? יהודיך, היהוד הנוספת. לא ידיך, אלא יהודיך עשוני. יהוד הנוסף עשוי עולה. אמרו חכמנו, רגע אחד, מי היה האבא של רות? מי היה? עגלון מלך מואב, אבא שלה. תראו, עורפה גוליית, נתנה עורף, לא התאפקה. נשברה, עורפה זה העורף. מי שנשבר בעצם מפסיד, רות דווקא בה. מי אבא שלהם? עגלון מלך מואב. מה זכה עגלון? מלך מואב היה מלך השעה היה. מה זכה העגלון שצריך לו בת רות דוד המלך? מה זכה?
בנים זה לא איך שרוצחיות, שיצא ממנו, דוד המלך, איך? אמור חכמנו, עגלון המלך רשע, עשה צרות לעם, צרות, כל הזמן, הזיק להם. החליטו בעם ישראל לגמור איתו. אהוד בן גירה היה שופט, אהוד בן גירה. אמר, אני אלך, ארוג אותו. מה הוא עשה? אהוד. קח פגיון קטן, פגיון, חרב. שם אותו במכסיים שלו, כאילו אינו כלום. הוא הגיע לעגלון מלך מואב. איפה נמצא המלך? הוא היה כבד בשר, שמן גדול. יושב ככה בקומה למעלה, תעברר. בא אליו ואמר לו בשקט, אני רוצה לדבר איתך משהו סודי. צאו כולכם. יש פה שופט בישראל, בא אליי. צאו כולכם. שאו לבד. אמר לו אהוד בן גירה השופט, עגלון, דבר אלוקים לאליך. אני בא להגיד לך משהו מהקדוש ברוך הוא. הוא שמע את שם השם, קם. קם לכבודו. שם השם? איכשהו קם, לא שם לב, הוציא את הפגיון אהוד, דקר אותו, הרג אותו. וברח. אז בא ישועה לעם ישראל. המהפך, נרגעו הרוחות. אמר הקדוש ברוך הוא, הגוי הזה קם פעם אחת לכבודי. שמע את השם שלי וקם לכבודי. מה השכר שהוא יקבל? מה השכר? השכר הוא שהבת של רות תתגייר וממנה יבוא דוד המלך. תראו מה השכר שאדם עושה מצווה. קוראים רות בחג השבועות. למה? להגיד לך, תסתכל ותראה מי שידבק בקדוש ברוך הוא, מה יכול לקבל? למה אתה ניתן במדבר? למה לא ניתנה בארץ ישראל? למה במדבר? למה? למה במדבר? תורה. שהיא תורה תינתן ארץ ישראל, מקום. הרי מה זה ארץ ישראל? השם ברא את העולם מארץ ישראל. אדם הראשון נברא במזבח. אדם הראשון, איך הוא נברא? השם ברא את העולם, מים, ברא את האדם, מארץ. למה אתה לא ניתן ארץ ישראל? תיתן בארץ. למה במדבר? דבר אחד, שלא אמרו מות העולם, התורה שייכת לכם, אנחנו, אין כניסה לארץ, כן? ארץ ישראל נפרדת, אנחנו הרי. לא, במדבר, מי שירצה יכול לקבל. מי שירצה יכול לקחת. אין לך דבר, לא שייך אליי פרדי, התורה היא לכולם, במדבר. פרו שלי, אם זה בארץ, היה ויכוח בין השבטים. זה אומר בחלק שלי, ראובן רוצה שאצלי, ויכוח, שלא יהיה ויכוחים. לא יהיה מחלוקת. עדיף שיהיה במדבר ולא יהיה מחלוקת. ועוד דבר, למה במדבר? מדבר זה מקום שמם, מקום פתוח. זה לא מקום שיש שם פרחים, יש שם צמחייה, ויש שם איזה פארקים, כלום. אתה רוצה ללמוד תורה, תדע לך, תעשה עצמך כמדבר, ושם הכל תקבל. דרך אגב, בחג השבועות, יש נוהגים לשים פרחים בבית, פרחים. שושנים, ברדים. על מה? אתה, תצאו מלא סבים, בתי כנסיות, גם הבית, על שמה. השם דיבר בהר סיני, ירד על הר סיני. היה כולו הר, כולו סטעים, מה היה? סטעים. השם ירד עליו, היה לפרוח, היה פרוח. הוציא פתאום, הסטעים הוציאו שושנים ורדים. למה? אם השם נמצא במקום, זה רק פורח. לא נקרא חי העולמים, נקרא מלך העולם, נקרא קדוש ברוך הוא. בורא העולם יורד למקום, זה לא דומם, אין דומם, הכל פורח. עוד דבר, לכן שמים פרחים, כמו הר סיני שקוראים פרחים, עוד דבר כדור. כל דיבור ודיבור, שמה, אני חושב שמלוקח עלו אליך, כל דיבור נתמלא העולם כולו בסמים. כל זה לא יחליה. שנאמר, יש פסוק, שבזה לומדים שכל העולם כולו שושנים יברדים וריח טוב. זה קדוש ברוך הוא, אין דומם. כמו אומרת שתומו המלך, בבית המקדש בחצר, של המקדש, שם הוא נטע נטיעות. כל העצים שבעולם, יש עץ צריך להיות קור, יש חום. כל העצים שבעולם נטע אותם בחצר המשכן. הם צומחים. למה? כי השורש של היניקה זה מפה. אומרת הגמרא, הוא נטע שלמה המלך רימונים מזהב. לקח, הלך לצורף, עשה רימונים קטנים מזהב. עץ של רימון. דומם, נטע אותו בחצר המשכן. והיה צומח וגודל. פעם, רגע אחד, זה זהב, הוא דומם.
הוא לא דומם. במשקד הוא לא דומם. היה צומח וגודל, גודל וגודל, מוציא רימונים, הוא אומר, כאילו זה חי. באה הרוח מנשבת, הרימונים נושרים, באים הכהנים, לוקחים את הרימונים מהרצפה, מתפרנסים, מוכרים את זה. למה? אין דומם. אצל הקדוש ברוך הוא אין דומם, הכל צומח. זה נקרא אלוקים חיים. מי שידבק בקדוש ברוך הוא, לכן הר סיני, השם ירד על הר סיני, הכולו צומח. רות המואביה, דווקא בה. בואו נראה איפה היא הייתה. איפה היא הייתה? בת עגנון מואב. התקדשה, התחזקה, לא ויתרה. מה זכתה? זכתה שהיא חיה עד שלמה המלך. זה פסוק. ויעש כיסא להם המלך. מי זה משמע רות? רות. בתהילים כתוב, אני עבדך בן אמתך. אני עבדך, מי זה אמתך? רות המואביה, אני עבדך בן אמתך. גויה, כלום, זכתה. רחב, מי הייתה רחב? על פי התורה, מי הייתה רחב? מיהושע בן נון. הייתה אישה לא כל כך צדקנית, לא כל כך, היה פונדק וכו' וכו', כן? והיא עשתה הסכם, תציל את עם ישראל, ידעו עם המרגלים. אמרה, תצילו אותי, והיא הצילה אותם. מה היא זכתה, אותה רחב שהתגיירה? התחתה עם יהושע בן נון. ירמיה הנביא והצאצאים שלה. התחתה עם יהושע בן נון. גויה שהתקרבה והתגיירה. התורה שלנו נותנת אור למי שמתקרב אליו. רות, אחותה הייתה תאומה עורפה. את מי הביאה? את גוליית. תראה את ההבדל. העיר נשברה. אנחנו כולנו עושים דברים. אבל נשברים באמצע, נשברים באמצע. רוצים להתקרב, להתחזק, ללמוד. קשה לי, אני לא יכול. רגע אחד. תמשיך. פעם מישהו אמר, אתה לוקח מים, מים, תשוקל. קח תורד לי מים. זה משקל, לא? אתה להרים אותו. כמה אתה יכול להרים? 100 ליטר, כמה אתה יכול להרים? משקל. מים זה משקל. תראה בן אדם הולך לים התיכון, הוא לא גברתן. נכנס למים, צולל, כל המים עליו, ממשיכה לשחות. הוא צולל במים, כל המים עליו, כל המים, ים התיכון עליו. עולה למעלה, חוזר בחזה, איך הוא יכול להרים את זה? איך הוא מרים את זה? צורה פשוטה מאוד. כשאתה בחוץ, מחוץ למים, קשה לך להרים. כשאתה בפנים, זה מרים אותך. תוך המים, הם מרימים אותך. אתה שואל, איך אתה מתפרנס? איך אתה מסתדר? על עובדי תורה. מי שנמצא בחוץ, זה נכון. קשה, זה קושי גדול. כשאתה בפנים, הלוויים הרימו את הארון, הלוויים הרימו את הארון. במדבר, היה ארון בית השם, הרימו אותו. איך הרימו אותו? נחרימו אותו. הלוויים עומדים, הרימו את הכתפיים שלהם, איך הולכים? רבותיי, כתוב שארון הם מרים אותם, ארון מרים אותם באוויר. ארון נושא את נושאיו, ארון מרים אותם באוויר. הלכו באוויר כל הזמן ככה. רק תרים טיפה, השם ייתן לך הכל. תשתדל. מה התוצאות? תשאיר את זה עליו לקדוש ברוך הוא. מי שידבק בתורה הקדושה שלנו הוא חי. זה חיים כל הזמן. רות דווקא בה, לא נשברה. זכתה. דוד המלך. נולד ונפטר חג השבועות. אמרו חכמינו פסוק על דוד המלך. כתוב, חיים שאל ממך נתת לו. דוד המלך בא לעולם, אין לו חיים. אין לו. מי נידב לו את זה? את החיים שלו? אדם הראשון. תראו בתורה, אדם שלנו חי 930 שנה. לא 1,000 שנים. חסר 70 שנה. איפה זה הלך? דוד המלך הביא לו, דוד המלך. לכן תסתכלו, מילה דוד, כתוב עם יוד, דלת וביוד דלת. דוד, עם יוד, לדברי ימים, כמה קומות. אם תעשו את המילוי של דלת, דלת יוד למד תף, זה 444. דלת, דלת למד יוד תף. פעמיים, 888. עוד יוד, זה 20, עוד וביוד וב, זה דוד, זה בדיוק 930 שנה. במילה דוד, המילוי שלו 930 בדיוק. דוד. לרמוז, זה מה שאני אביא לו. קודם כל, סתם שאלה קטנה. מה צריכים שדוד המלך, הוא ייתן לו אדם הראשון חיים? שמה צריכים? ייתן לו חיים רגילים. תמיד זה משיח. משיח לא מחפר על העבר גם כן. משיח צריך לחפר מבריאת העולם. לכן צריך האדם הראשון לתת לו לחיים שלו, ייתן לו ממנו. השאלה היא עצומה.
למה הביא לו את החיים ונולד בחג השבועות? זה בחג השבועות. בן דוד המלך קיבל חיים בן הראשון? חודש תשרי. אדם הראשון מתי נוצר? בתשרי, נכון? בעת העולם. כל תשרי. למה הביא לו את החיים בחג השבועות? אדם הראשון. תשרי בעת העולם. העולם זה נקרא תורה. אם אין תורה אין כלום. קבל חיים ממני, תן לך למתי, תיוולד חג השבועות, פותח חג השבועות, יום מתן תורה. זאת אומרת, אדם הראשון הביא דוד את חיים 70 שנה, למתי העיקר? דוד, העיקר תיוולד בחג השבועות, תיוולד. תיפטר בחג השבועות, זה יום מתן תורה. עיקר מתן תורה. איך הוא נפטר דוד המלך, איך? דוד המלך עליו השלום, אמר, ריבונו של עולם, תשמע, עברתי הרבה איסורים, אה? הרבה בעלת כל החיים שלי. תאמר לי, מתי ילך מהעולם? מתי? לדעת. מתי? להתכונן. אמרו, דוד, זה סוד בבריאה. אין אדם שיודע מתי יפטר. אין, זה סוד בבריאה. למה? אם אדם ידע מתי יפטר מהעולם, יצא בית חולים עם פתקית, תאריך פטירה. אז הוא ידע שעוד כמה שנים, עוד 20 שנה, 100 שנה, אז הוא יעשה לעצמה, בינתיים יעשה מה שהוא רוצה, שבועיים לפני כן, פשוט יפטר, תאריך, יעשה בתשובה. כמו חכמנו, אין דבר כזה. שוב יום אחד לפני מיתתך. אתה לא יודע מתי יפטר מהעולם. דוד ביקש, בעולם, תגיד לי, אמור לי. אמר לו דוד, אתה יודע מה אגיד לך, בשבת. שבת? למה שבת? שבת, מי שנפטר בשבת זה בעיה. יום ראשון. אמר לו, אי אפשר. יום ראשון. למה אי אפשר? יש זמן בשמיים שהבן שלך שלמה צריך למלוך. גמרנו, זה זמן. טוב. יום שישי, נגמור. לא, לא, מה? אני אבטר עליך? יום שישי? עוד יום אחד? כי טוב יום בחצריך מאלף. טוב יום שאתה יושב ועוסק בתורה מאלף. קורבנו שבנך יקיף. זה מלך קיבל ידיעה. ייפטר בשבת מן העולם. איזה שבת לא אמר לו. כמו חכמנו כל שבת, וזה חושב, לא אוכל, לא שוטר, כל הזמן לומד תורה, לומד תורה, מה גם מוצאי שבת? יש לו עוד שבוע לחיות. לכן עושים במוצאי שבת, סעודת מלווה דמלכה. מה זה מלווה דמלכה? מלווים את המלך. זה נקרא את דוד המלך. אגב, סתם מילה קטנה, זה מצווה גדולה וחשובה מאוד להדר, לעשות כמו מוצאי שבת, סעודה רביעית. סעודה רביעית, תעשו כמו מוצאי שבת. מפת, מי שיכול, בלחם, מי שלא יכול, שעשה על עוגות אפילו, כן? למה? יש עצם אחד מאחורה, נקראת עצם לוז. זה עצם קטנה שנשארת לעולם. עצם קטנה מאחורה. עצם קשה מאוד. מקים אותה בפטישים, לא תשבר. ממנה האדם, מהעצם הזאת, שאחד המשיח, שבועות את המתים, ממנה עצם כל הגוף שלו יבנה מחדש. ומה זה ניזון? מה זה ניזון? ניזון מאוכל שמוצא שבת. היא נקראת שלוש שמות. לוז, בטואל וכן, וכן, זה לוז. בטואל ונסחוי, נקראת העצם הזה. פותאות לבן, לבן, זה לוז, בטואל ונסחוי. זה עצם מאחורה של כל אחד ואחד, שמזה, בתחת הביתים, חוזרים מחזר הגוף. זה היסוד. זה ניזון מאוכל של מוצאי שבת. דוד המלך חי וקיים. את הגמרא הגיע חג השבועות, יום פטירת דוד המלך. שבר לומד? לומד תורה כל הזמן. והנה יורד למטה מלאך המוות, פלא פלאים. רוצה להיכנס, הוא לא יכול. דוד לומד תורה, לומד כל הזמן, אש, אין כניסה. מנסה עוד פעם, אולי ירדם באמצע, דוד לומד, בכל רם, בשאר שירים, לומד. אין כניסה. מה יעשה? את הגמרא, איך אני אצליח? לקחת דוד המלך. הוא עוסק בתורה, אי אפשר, הוא מוגן. מה עשה מלאך המוות? היה בחוץ בוסתן, עצים גדולים מאוד, הביא רוח שערה, ברקים ורעמים, פתאום חג השבועות, ברקים ורעמים, העצים זזו, משהו מוזר. דוד המלך שומע קולות, זה קרה, זה נפל. הפסיק דקת הלימוד, בא לראות מה קורה, איך שהפסיק מהלימוד, נפל באמת ברצפה. שני הרעש. בא שלמה המלך, בן שלמה, בן 12. אבא רצפה, מה עושים? אפשר להרים אותו? אמרו לו, אסור להרים אותו. למיטה לשים אותו. למה אסור? מה קרה?
הוא מוקצה. מה זה מוקצה? אמרו לו, כל מה שאדם חי, אז הוא אפשר להרים אותו. כשהוא נפטר מהעולם, הוא כבר מיותר. אסור להרים אותו. צעק ואמר, טוב, כלב החי מאריה מת. אריה שהוא מת, אריה בלו מת. טוב, מה עושים? שואל שלו, מה עושים? עכשיו בוא, צהריים עד הלילה, עד מוציא החג, מה לעשות? אמרו לו, עצה. שים תינוק לידו, או כיכר לחם לידו. ואז מה? תראים שתיהם ביחד. זאת אומרת, התינוק יותר חשוב מדוד המלך. תראים שתיהם ביחד, הוא נקרא אגב. אגב, התינוק תראים אותו גם כן. טוב, אנחנו תינוק קטן, תינוק קטן. תראה שווה דוד המלך, תראה שווה. אפשר להרים אותו, שם אותו לידו, הרים את שתיהם ביחד, המיטה, עד מודי שבת. רואים מכדבר עצום. שהגיע הזמן של האדם ללכת מן העולם, גם אם הוא מלך, לא עזור כלום. הוא לא מוגן. מה גדע עליו? הלימוד תורה שלמד. חג השבועות. אבל השאלה עצומה. למה צריך בכזה מצב? שיפטר ברצפה, לא לנגוע בו, יישב בכיסא, ויפטר מהעולם, או למיטה שלו. מה צריך? שאלה עצומה. למה דוד נפטר? דוד נפטר מהעולם? בחג השבועות, אסור לנגוע בו. למה כזה מצב? לא נעים? תראו, דוד המלך הוא אדם הראשון, אמרנו. קיבל חיים שלו. אדם הראשון, איפה הוא פגם? מה הוא חטא? עץ הדעת. אמר אחד, למה אני לא אוכל עץ הדעת? למה אסור לי? אני אוכל מהעץ הזה, אני אוכל ממנו. ואז אני, יהיה לי כוח של עץ הרע, ואני אעבור את הקדוש ברוך הוא. הרמב"ן כותב, מה היה החטא שלו? עשה חשבון. עדיף שאני אוכל מעץ הדעת, אוכל, אכניס לי את עץ הרע בכוח, ונתגבר על עץ הרע, עבוד השם יותר טוב. ככה, אם אני לא אוכל מעץ הדעת, אין לי ניסיונות. עדיף ניסיונות, עשה חשבונות ונפל. לתקן את זה, ודמי לך עליו השם. נפל ברצפה, לא נוגעים בו, אין חשבונות. אפילו שהוא מלך, שהוא הכל, לא, אין, אסור, אסור, נגמר. אם התורה מה שאסור לנגוע, אסור, זה תיקן את מה שאדם הראשון פגם. לכן כתוב בספרים, באותה חג השבועות, מצווה ולקרוא תהילים בחג השבועות. לומדים עד הבוקר, לומדים כל הלילה, לומדים לא ישנים. הזוהר כותב, כל מי שיושב ולומד בלילה, כל הלילה, מובטח לו שישלים שנתו. מובטח לו, ישלים שנתו. בעולם יורד, שומע, בסדר, זיכרונות שלו נכתב, הכר מהזוהר הקדוש. שלומד עד הבוקר, לומד, שבועות עד הבוקר. ולמה, למה אנחנו לא ישנים? כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל, נתן תורה כתוב, הם באים קולות וברקים. למה באים רעש אותו, למה? אז הוא יכול לישון. יכול לישון. השם יורד, הם ישנים. לתקן את השינה שעם ישראל ישנו מתן תורה, אנחנו צריכים בחזרה ללמוד, לא לישון כל הזמן. עוד דבר. אדם הראשון רבותה כשהוא חטא, מי דיבר עם חווה? הנחש. דיבר איתה, תראי, כדאי לך ולאכול. שואל המדרש, אדם הראשון איפה היה? הנחש דיבר עם אשתו, עם חווה, דיבר איתה, שיחה, תראי, איפה היית אתה, אדם הראשון? איפה היית? איפה אדם הראשון? ישן היה, הלך לישון. ישן לא שם לב. בשינה של אדם הראשון שהוא ישן, זה הביא קלקול לעולם, אנחנו לא ישנים בלילה, תקן את זה גם כן. לקרוא תהילים בחג השבועות. יום גדול, לא תהילים. למה? יום תהיל דוד המלך. מי שקורא פעמיים תהילים, זה כפר, זה מעלה גדולה מאוד. זה זמן שאפשר לשבת כמה שעות לבקש לקרוא תהילים. המעלה שלו תמיד היא גדולה מאוד. רבנו האריז"ל, בצפת היה. יום אחד, הוא מסתכל מהחלון, מהישיבה, רואה לוויה. אומר את זה, לוויה פשוטה. ראה לוויה, על המקום הרב התלבש, תמעין שלו, מגבעת, יוצא בחוץ, לבות, נהיה כולו אדום. הרב יוצא לוויה אחריו כל התלמידים, רבי חיים איתן, שלמה אלקבץ, כל התלמידים יוצאים בחוץ לבות עם הרב ביחד. רבנו הארי, הולך עם הלוויה, כולו ככה, כולו נרעש, הוא הולך ומלווה את הנפטר, אני לא יודע מי זה אפילו. עד קבעו את הנפטר, קבעו אותו, חוזרים בחזרה, כבוד הרב, מה קרה? אתה מלווה נפטרים, אתה רגדי שם?
לא מנדע אף אחד. מה קרה פה ליבטה? מה לא ראיתם? לא ראינו, מה ראיתם? לא ראיתם? לא, ספר לנו. כלומר, אני ראיתי, מה ראית? ראית על המיטה של הנפטר את דוד המלך. מה? כתר וכינור מלווה אותו. דוד המלך ראיתי אותו. אם דוד המלך הולך איתו, אני לא אלווה אותו? דוד המלך? מה הוא אדם הזה? אדם פשוט, תבדקו אחריו. טוב, שאלו מי האדם הזה? חיית פשוט, בצפת פשוט, יהודי פשוט, לא ראש ישיבה גדול, לא מקובל גדול, לא. מה המעלה שלו, דוד המלך? אמרו שכל יום היה קורא תהילים. סיים תהילים גם כן. לא יעבר עליו יום אחד ותהילים. מה אתם רואים? אדם שקורא תהילים כל הזמן, דוד המלך בא אליו ללוות אותו. חג השבועות, זה הזמן שדוד המלך חיבר תהילים. זה הזמן שלו. אפשר לצאת יום הזה, יום חג השבועות, כזה יום גדול, בחג כל העמים, לכל הפחות לצאת הזמן הזה, ולבקש הכל. יש רמז. יש לך צרה, תקרא תהילים. תנצל מזה. מה הרמז? בתורה פסוק. כתוב בחומש שמות, פסוק הראשון. ואלה שמות בני ישראל במצרימה. אתה בא למצרים, לצר, יש לך צרה, אה? צרות, לא? יש לך צרות. מה אתה עושה? תראו. ואלה, עוד אחרונה יהיה, ואלה, עוד אחרונה יהיה. שמות, תף. בני יהוד, ישראל מדברים בזמם, זה סופת התהילים. תהילים, סופת תיבות, עוד אחרי עוד. ואלה, אותי שמות, תף. בני יהוד ישראל הבאים, זה סופת התהילים. הבאים מצרימה? אתה רוצה לצאת מהמצרה שלך? קרא תהילים. אמרו חכמנו דוד המלך, אמר בתהילים, פרק למד א', השם לא גבה ליבי ולא רמו עיניי. הוא אומר, כל האחים שלי שנאו אותי כל החיים שלהם. כולם, שנאו אותו, דוד המלך. למה הוא רואה את צון? למה? למה הוא רואה את צון, דוד המלך? אבא שלו היה אישי, עשיר גדול. חשבו שהוא בא לעולם, הוא פסול בקהל, הוא ככה מועל, אבל הוא כנה, בא, היה מחלוקת, איך הוא נולד בכלל, כן? אמר פסוק, כתוב פסוק תהילים, כתוב, מוזרתי לאחי ונוכרי לבני אמי. היה מגיע מן השדה, מה אתה עוד חי? לא אכלו אותך? שם אותו רועי צאן כדי שישמעו את הבשורה הטובה, שטרפו אותו. דרך אגב, דרש אומר, איך חזיק מעמד דוד? איך חזיק מעמד? איך? חושבים דוד המלך, זה היה פשוט. אמא שלו אמרה לו, כולם בראש שלה, אמרה לו באוזן, דוד, אתה טהור. דוד הקטן, אתה טהור. המילים של האמא שלו נתן לו מעמד להחזיק. אוזניים קרית לי, כתוב בתהילים. היה לו אוזן, אוזן קרית לי, אוזן קרית לי. איך אדם חי? לא מתייאש? לא נשבר? החיים שלו. מוזר איתי לחי ונוכרי לבני אמי. והוא לא משנה לו, תדברו על מה שאתם רוצים, אני ממשיך הלאה. והנה הגיע שמואל הנביא, הנביא שמואל. אמר לו הקדוש ברוך הוא לשמואל, תלך לישי, חבר שלך, ישי. אחד מהבנים שלו, הוא יהיה מלך ישראל, משיח. שמואל מגיע, שמואל הנביא מגיע, מגיע. מה זה פח השמן? זה לא סתם, זה שמן. פח השמן מושכים. מגיע לישי, כן, תשמע, בשורה טובה. קרא לכולם מסביב שיבואו אליך לבית, מה יש? אחד מהבנים שלך הוא נקרא יהיה מלך, משיח. כולם באים, זה לא פשוט, שמואל הנביא היה כמו משה ואהרון. הראשון אליאב, כנס. שמואל קם לכבודו, הוא נראה יפה, גבוה, אולי זה המשיח. לוקח את הפח שמן, מנסה לשפוך עליו, נהיה כל קרוש. לא זאת אפילו, לא זאת. אמר לו השם, אל תביא את אליו, אל מריו, סתם, לא זה, מי הסתירו. בא השני, יש לי שבעה בנים, כולם גבוהים ויפים, יהיה משיח, גם מתכנן, אני יהיה משיח, אף אחד לא משיח. השמן לא נשפך. אמר לו שמואל אישה, תגיד לי, יש עוד בנים? אין לי. מה זה אין לך? השם אמר לי, אין לך בן, אין לי בנים. אולי יש לך, אולי? כן, אחד, אני יודע מה, מים אחרונים. איפה? תקרא לו שיבוא, שיבוא. הולכים שם, דוד אמר, יושב מהמצון שלו, מצון. בוא, קוראים לך. אז הוא מגיע. נו, בסדר. נכנס. איך שנכנס לחדר, רואה שם את כולם מסביב, כל המשפחה,
כולם מסביב, הזקנים והחם שלו. איך שהוא נכנס, חזר אומרים, שהשמן החל לקפוץ, השמן קופץ מאליו, הנה, זה משיח השם. השם קופץ, בא אליו, משך אותו. זה משיח השם. איך הוא מרגיש לבד המלך? אני עכשיו דקם בכם, כלום, השם לא גבה ליבי. הוא מעיד מעידות, אני אפילו לא הרגשתי כלום. אני שום דבר, אני. אתה משיח, יש פה כולם. אני השם בחר בני כלום. שיא ההתבטאות הקדוש ברוך הוא, השם לא גבה ליבי. מה זה לא רמו עיניי? עבור שנים, היה גוליאת, עמד גוליאת, אגב גוליאת זה היה הבן של עורפה, כן, היו ביעל. עמד עורפה, גיא עורפה, עמד גוליאת, ישבו למלך כזה ענה גבוה, עומד 40 יום, מקלל שם השם, מקלל בוקר וערב. מי אתם בכלל? למה 40 יום? למה? נורא ביום. הוא חכמנו, אמו הייתה עורפה, נכון? עורפה הייתה. היא הלכה 40 פסיעות עם נעמי, ליפתה אותה. כנגד השכר הזה יעמוד הבן שלה, גוליאת, 40 יום. גוליאת עומד, מסתכל, רואה דוד המלך. עומד, אי אפשר, אי אפשר לזה כלום, ענק. בא דוד. אמר לשאול, תשמע, אני רוצה לטפל ברשע הזה. מה אתה יכול? אני אנסה, מה דעתך? טוב, תלבש בגדי שריון, תתכונן, לבש את הבגדים ככה, כסדה ונעלה עם הגפיים, עם מגן, הולך לפסיעות, כמו לא מתאים לי, לא מתאים לי, זה מדי כבד עליי. אני לא הולך ללחם איתו עם כאלה בגדים, למה? כמו חכמנו, אמר דוד המלך, אם אני מרגיש שאני לובש בגדים של שריון, אני, על מי אני סומך? על הבגדים. איפה הוא קדוש ברוך הוא? לבש בגדי רועי צאן, דוד המלך. רועי צאן, פשוט, לא מוגן, בלי שכפ"ץ, בלי מגינים, בלי קסדה. הלך לנחל, חיפש אבנים, כמו חכמנו שם, בנחל היה חמישה אבנים, חמישה חלוקי אבנים, בחר אבן אחד. הם קפצו ביניהם, קפצו ביניהם, אבנים. מי יבחר בדוד המלך? נפחו לאחד. אז הוא כותב, מה היה אבן אותי? כל אבן שם, שמע ישראל, השם, כל השם נהיו אחד. לקח את זה. הוא מגיע לגוליאת. גוליאת עלה מסתכל, אומר לו, אתה בא אליי? הכלב אנוכי? מה, אתה בא אליי עם מקלות? מה אתה חושב? אמר לו, כן, אתה בא אליי בחרב וחנית, ואני בא אליך בשם השם אלוקי צבאות מלכות ישראל. אני בא אליך בשם השם. אומר דוד, הנכד של רות, עם גוליאת בנה של עורפה. שתי אחוזי, לתאומות. עכשיו, גוליאת כולו שריון, פולוס קסדה, נחושת, קח את האבן, סובב. בראש העולם אני עכשיו בא להחיץ את גוליאת לגמרי. אבל זה אבן, והוא כולו שריון. אמרו חכמנו, יש לכל כוח שר, שר בשמיים. אמר השר של האבן, השר של השריון, ברזל, ברזל. שנה טבעך, תן לי להיכנס בגוליאת, כדי שם שמיים. זורק אבן אחת, זורק אבן, זורק דוד המלך, זורק אבן, אבן, אבן. הוא כולו מסתכל, אבן, זורק אותה, פגע לו בגולגולת שלו, גוליאת, בבטח שלו, והוא נפל, במקום שפועל אחורה, נפל קדימה. הפוך, עוד נס. למה קדימה ולא אחורה? אתה אומר דבר אחד, למה? אין לו עבודה זרה שיפול עליה. דבר שני, אם ייפול אחורה, דוד עד שיבוא אליו, לאכול את הראש שלו, זורק כמה פסיעות, כן? חבל הזמן, צריך, נפל קדימה. בא לדוד המלך, קרא את הראש שלו, ואז בא ישועה לעם ישראל. טוב. כולם חוזרים בחזרה, ניצחון. חזר שאול בדוד, בקיר קרה. ואז מה קרה? כולם שרו שירים, קשור בלפת דוד המלך ריבותיו, דוד המלך, איזה שירים. זרקו לו שם זהב, מטבעות, דוד המלך. כל זה הוא הקדיש לקדוש ברוך הוא. מגניס בית המקדש. רבותיי, שרו לו שירים, כן? הצחת, אין כמוך. אמרת, שרים לי? מי אני? שירו לו, זמרו לו. אתם שרים לי? מי אני בכלל? והוא אמר, השם לא רמו עיניי, אני מעיד עדות שלא רמתי עין לראות אפילו מי שר לי שירים. השם לא גבה לי בי ולא רמו עיניי. מילה ענבה בגימטריה, 131, ענבה. ב-131,
פרק קוף למדל בתהילים, זה בדיוק, פרק 21, קוף למדל בתהילים, בדיוק, שם נגבה לבי. דוד המלך הדבק בשם. הדבק כל הזמן בו התברך. דבקות בו התברך. אם היה חד שלום, דוד המלך פעם אחת נשבר, נשבר, זה נקרא מיואש, פרעו בי, איפה היה? כלום, אין דוד המלך. קוראים בחג השבועות תהילים, דוד המלך זה סמל השלמות. רבותיי, מי שרוצה לזכות לתורה, זה לא היה מתן תורה, אנחנו דבקים בו התברך. יום כזה שבחברנו מכל העמים, כמה צריכים זה נצל? אז תקרא תהילים, יש לך פרק זה, נברא הכל ברוח הקודש, כל פרק, אגב זה 150 פרקים יש תהילים, 150 פרקים, פעמיים זה גמרת על כפר 300, פעמיים תהילים. למה 150 פרקים? המילה כעס, חף עין סמך זה 150 בדיוק. מי שרוצה לכעוס, איך יתגבר? קרא תהילים. תראה תהילים, לא תכעס. בוא תראה איך הוא יסתכל על החיים שלו. איך הוא יסתכל, דוד המלך. איך יסתכל על כל החיים שלו. חג השבועות. אמרנו בתחילה למה? אדם הראשון נתן לו את החיים. זה מתן תורת אלו. לא תשרי. לא תשרי, לא. חג השבועות. חיים בלי תורה זה לא חיים. לכן יום כזה גדול. חג השבועות, שתי שבועות אמרנו. הוא נשבע לנו בואו עליו, נשבע. אתם העם שלי. אתם לעולם העם שלי. שבוע אנחנו נשבענו בו עולם, לא נחליף אותך, למה? כי עם ישראל בכל מצב דקים הקדוש ברוך הוא. זה מתן תורה. מי שזוכה לעסוק בתורה, תוכל להתרומם. אנחנו אומרים שבחברנו מכל העם ורוממנו מכל השון, רומנו. רות מה זכתה, מה זכתה להגיע? זה התורה עושה האדם. אין לך דבר בעולם שמשנה את האדם כמו התורה עצמה. לכן זה בחרבנו מכל העמים, בחרבנו מכל העמים, נתנו את תורה, התורה שלו. מי שלומד תורה, הוא קו יכול להיות בן של בו עולם, מוליך אותו, קו יכול, עוז אלוקים, כך אומר גאון לוילנה, מוליך אותו, קו יכול, עד כדי כך. יום כזה גדול וחשוב, אנחנו בכלל לא אומרים, תחנון עכשיו, הם כאלה גדולים, הם של תורה, של מתורה, שנזכה אנחנו, להתכונן לתורה הקדושה, להתחבר לקדושה, תעשה רצונו כרצונו, עודו בלבב שלם, כן יהיה רצון ונאמר, אמן.